הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. רבותינו אומרים שמשה ואהרון היו שיקולים. פעם כתוב משה ואהרון, פעם כתוב הוא אהרון ומשה. פעם מקדים את משה לאהרון, פעם את אהרון למשה. לומר לך שהם שיקולים. בדרך כלל במקרא, מי שכתוב קודם הוא יותר חשוב. אז אם אנחנו מוצאים שפעם מקדים את משה ופעם מקדים את אהרון, למה? כדי להגיד לנו שהם שיקולים. כשאנחנו למדנו על פטירתם של משה ואהרון, אנחנו מוצאים שההבדל בהתייחסות של עם ישראל להם. כשנפטר משה רבנו, כתוב ויבכו אותו כל בני ישראל 30 יום. כשנפטר אהרון, כתוב ויבכו אותו כל בית ישראל. מה ההבדל? למה כאן כתוב בני ישראל וכאן כתוב כל בית ישראל? אומרים רבותינו דבר נפלא. כשנפטר משה רבנו, רק הזכרים מעם ישראל בכו. 30 יום לבכות זה רק הזכרים. אולי אנשים בכו יום, יומיים, שלושה. אבל 30 יום, יום יום לבכות, רק הזכרים בכו. ואילו אהרון, כשנפטר אהרון, בכו האנשים והנשים 30 יום. מדוע? רבותינו למדו בפסוק שכתוב ואחיד את שלושת הרועים בירח אחד. מי הם שלושת הרועים בירח אחד? אומרים רבותינו שלושת הרועים זה משה, אהרון ומרים. הם שלושת הרועים. כשנפטרה מרים, נסתלק הבאר והרגישו ישראל בהיעדר פנה הודה, פנה זיבה, פנה הדרה. לפי שמרים הנביאה הייתה מלמדת את הנשים. משה רבנו לא עשה הרצאות לנשים. משה רבנו לימד את הגברים. או בפרשת ויקהל כתוב את כל עדת בני ישראל. אבל נשים הוא לא לימד. מי לימד את הנשים? מרים. אנחנו מוצאים מקום אחד שכתוב וטען להם מרים. שירו לשם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. מה פירוש? עם ישראל כל הזכרים היו בריכוז אחד. וכולם אמרו את השירה. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. מדוקדק. רק הזכרים. מרים קיבצה את כל הנשים. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את התוף בידה. ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. אישה אחת כמה יוצאת, כולם יוצאים אחריה. היא הייתה רבנית. היא רבנית אמיתית, לא כל אחת שעושה איסוף נשים ועושה הפרשת חלה נהיית רבנית. היא הייתה, נביאה הייתה. כמו ששרה אמנו הייתה נביאה, כך גם מרים הייתה נביאה. והיא לימדה את בנות ישראל את כל התורה הנחוצה לנשים. דיני טהרה, דיני שבת, דיני יום טוב, דיני איסור והתר.
וכן הלאה וכן הלאה. היא מסרה שיעורים לנשים. היא הייתה הרבנית של הנשים. אהרון היה גם מלמד את בני ישראל. הגמרא בעירובין אומרת, איך היה סדר הלימוד תורה במדבר? כל בני ישראל הם מתאספים, כל הזכרים. זה לא רק 600,000, זה כמה מיליונים. ומשה לא היה רמקול כמוני, בלי רמקול. והיה קולו הולך בכל המחנה, שומעים את קולו של משה רבנו. היה לו רמקול נסתר, הקדוש סידר לו שקולו יישמע בכל מחנה ישראל. משה רבנו מסר שיעור, שעתיים, שלוש, גמר את השיעור, אהרון ישב לצידו, הימני, והוא חזר על השיעור. אבל משה רבנו לא אמר שיעור פעם אחת, אמר שיעור ארבעה פעמים. קודם כל הכניס את אהרון לבד, מסר לו את השיעור. אחר כך הכניס אהרון ובניו, מסר להם את השיעור. אחר כך הכניס אהרון ובניו וכל זקני ישראל, 70, ומסר להם את השיעור. כמה פעמים משה רבינו מסר שיעור? ארבע. פעם לאהרון, פעם אהרון ובניו, פעם ל-70 מזקני ישראל, ואחר כך לכל ישראל, ביחד, כולם. נמצא אהרון, שמע את השיעור ארבע פעמים. בניו שמעו שלוש. ו-70 מזקינים שמעו פעמיים. וישראל שמעו פעם אחת. יצא משה רבנו ואהרון תפס את הפיקוד. ומסר את השיעור עוד הפעם. בניו כמה פעמים שמעו את השיעור? ארבעה פעמים. 70 זקינים שמעו שלוש פעמים. וישראל שמעו פעמיים. יצא אהרון, בניו מסרו את השיעור. עד שכל ישראל שמעו את השיעור ארבע פעמים. פעם מאהרון, פעם ממשה, פעם מנדב ואביהו, פעם מזקני ישראל. זה היה הסדר יום יום. משה מוסר שיעור ארבע פעמים, אהרון מוסר שיעור ארבע פעמים, שומע כאילו, וכן הלאה, עד שכולם שמעו את השיעור ארבע פעמים. מה עם הנשים? הנשים לא בבית מדרש. אישה בעזרה מניין, הגמרא אומרת. אין. מי לימד את הנשים? מרים. כך כותב יונתן בן עוזיאל התנא הקדוש. לא צריכים לנסוע לעמוקה בשביל זה. לפתוח את הספר בשירה ותענה עם מרים ולראות, יונתן בן עוזיאל כותב שמרים היא הייתה מלמדת לנשים. ובכן, כמו שאמרנו, שאכן כשנפטרה מרים, פסק הבאר, חזרה אבן רגילה. מה הייתה האבן שמוציאה מים? אבן, סלע, עגול. מתוך הסלע היה יוצא. בהתחלה היה יוצא קצת, אחר כך היה מתרבה המים ומתחלק ל-12 נהרות. נהר אחד. לשבט ראובן, נהר שני לשבט שמעון, וכן הלאה וכן הלאה, לכל השבטים. מהאבן הזאת יוצאים מעט ומתרבים ומתרבים ומתחלק לשבטים כולם, כל אחד והנהר שלו. ממנו היו שותים כל השבט. אתם ראיתם פעם את הצינור של המוביל הארצי? אני ראיתי אותו. אפשר לעמוד בפנים.
לפחות כזה נהר היה לכל שבט. לא קראו לו מוביל ארצי, כי היה מוביל לשבטים. פתאום אין מים, אין טיפת מים. ידעו שבזכות מרים, מרים שבקה חיים. ותמות שם מרים, והעם לא נסע עד האסף מרים כתוב. מה פירוש? זה סיפור אחר. זה בזמן שהיא דיברה במשה, אחיה, וקיבלה צרעת. והיא הייתה מחוץ למחנה שבעת ימים. והעם לא נסע עד יאסף מרים, עד שהתרפתה, חיכו לה. בזכות מה? בזכות שהיא חיכתה לאחיה שעה קטנה ליד היאור, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. מה פירוש? יראה אלה הנבואה שמשה יגאל את ישראל. הנה הוא נולד. פתאום היא רואה אותו ביאור, מי יודע איזה יד תיקח אותו. שלא יבוא איזה מצרי בר מינן וירצץ את מוחו חס וחלילה. מה עם הנבואה שלה? היא נפתה שהוא יגאל את ישראל. זה רמוד במילה מרחוק. כתיבך מרחוק וכתיבתה מרחוק, השם נראה לי. זה הנבואה. אז לדעת מה היא עם הנבואה שלה. אז חיכתה לו קצת זמן בציפייה, מה יהיה, מה יהיה. זכתה שכל ישראל חיכו לה שבעה ימים שלמים. כבוד גדול. כאמור, פסק הבאר, נפטרה מרים. מרים זכתה שנשמתה יצאה כמו משה רבנו. פירושו, כי מיתת הצדיקים. זה מרים. אהרון, הוא היה לא רק מלמד את ישראל, אלא גם עושה שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. הלך בדרך, ראה יהודי, נראה קצת עצוב. רציני, רציני, אדם רציני, יש לו בלגן. ניגש אליו. חבק אותו, נשק אותו, מה שלומך ידידי? ההוא הרגיש כמו אורה גדולה. סיפר לו, היה לו קטטה עם פלוני אלמוני, והוא ביזה אותו, והוא כך אמר וכך אמר וכך אמר. טוב. מיד הוא הלך, אהרון נפרד ממנו, והלך ליהודי הזה. הגיע אליו, שלום ידידי, חיבק אותו, נשק אותו. אתה יודע שאני באתי עכשיו בשליחות. אני פגשתי את פלוני אלמוני, הוא ממש היה מצטער. היה מצטער, היה מצטער. על מה שהוא עשה לך. מה באמת? אהרון מדבר. רבן של ישראל. אני מוהל לו, בשבילך אהרון, אני מוהל לו. היה הולך בחזרה אצל ההוא. הוא אומר לו, פגשתי את פלוני, הוא ממש מצטער על כל מה שעשה לך. הוא מתחרט, והוא בקש שאפייס אותך. באמת? אני מוהל לו. לימים נפגשים שניהם, אחד רץ לשני, מחבק אותו ומנשק אותו בלב שלם. שניהם. אהרון, ככה מדברים שקר? איך זה? אומר אהרון הכהן, מה אגיד לכם? אני למדתי מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שמע את שרה אמנו מהלב שלה. הוא ראה מה בלב שלה, אני השם חוקר לב, בוחן כליות, של הקדוש ברוך הוא הכל גלוי. שהיא צחקה בלב שלה. אף אמנם, אלד, לא, אחרי בלותי,
הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. אז מה חשבה בלב? יש שתי סיבות למה אין לנו ילדים. א', אני כבר בליתי, כבר בתשעים, בליתי, ובעלי גם זקן. הוא כבר היה בן 99 שנים. כבר לא שייך. למה זה צחק השרה למור, אומר הקשור לאברהם? מה הוא אומר לו? ואדוני זקן. לא. ואני זקנתי. הרי הקדוש ברוך הוא כאן שינה לאברהם ממה שהיה. בלב שלה חשבה ואדוני זקן. וכשהוא אומר ואני זקנתי, תלת הדבר בא. דובר פה באברהם אבינו, צדיק יסוד העולם. הוא באמת היה זקן, 99 שנים. חושש הקדוש ברוך הוא אם יגיד לו שהיא חשבה שהעניין בגלל שהוא זקן, אין להם ילדים, יפגע בשלום בית. לכן שינה הקדוש ברוך הוא ואמר, ואני זקנתי. לא ואדוני זקן. הקדוש ברוך הוא שלימד אותי גם אני לשנות, להגיד לזה שההוא מתחרט, וההוא מצטער, וההוא... ולהגיד לזה אותו דבר, והשניהם עושים שלום, והכל טוב ויפה. ראה שניים. שיש ביניהם קטט, אותו דבר, אותו דבר. ראה איש ואשתו, אותו דבר. מפני שהיה עושה שלום לכולם. לכן כשנפטר אהרון הרגישו את החיסרון שלו. הן מחמת התורה שלימד לכולם, לזכרים, והן מחמת השלום בית, והשלום בן אדם לחברו שעשה לכולם. לכן זכה, היו אצלנו בבית דין שבוע שעבר שני נידונים שדיונים שלהם לקחו שנה וחצי בערך. בגלל עקשנות, אתם יודעים, הנידונים, הפעם הזאת היה סייעתא דשמיא. עד שגמרנו את הפסק ויצאו מחובקים שניהם. לעשות שלום בין נידונים. בהתחלה כל אחד חושב, השני גזלן, וצעוק לו שקרן, רמאי, לא פעם אחת. וכהנה תוארים לא מכובדים. אחר כך להתחבק יחד. זה אהרון עשה. לכן בכו כל בית ישראל. זה כולל גם הנשים וגם הגברים. משה רבנו לימד תורה, אבל ויבכו אותו כל בני ישראל. גם נשים בכו אמרתי, אבל לא 30 יום. פה כולם 30 יום. אז אומר הלל, כדאי לכל אחד לעשות עצמו תלמיד של אהרון. תלמיד זה פירושו, מתנהג כמו הרב, לומד מדרכי הרב, הווה מתלמידיו של אהרון, זה אומר לכל יהודי, אוהב שלום ורודף שלום. מה זה אוהב שלום ומה זה רודף שלום? כשיש סכסוך בין איש לאשתו, מנהג העולם היום, שולחים לבית דין. בית דין רואים שהם באים כל אחד עם עמדת כוח, עושים להם מגשר. היום זה חוק במדינה, לעשות גישור. בכל דבר של בעיות, לעשות גישור. זה דבר ראשון. אבל המגשרים האלה כמו חכמי חלם. לא כולם. אני אומר, יש כאלה מגשרים כמו חכמי חלם. מה את אומרת? נותנת הרצאה. מה אתה אומר? נותן להרצאה, אז אתם לא מתאימים. חלס, מקבל את הצ'ק שלו ושלום.
אהרון לא קיבל צ'ק. אהרון מסר נפש בשביל השלום. אהרון, יש לו זמן פנוי. אהרון כולו תורה, הוא מוסר שיעור כל יום. הוא שומע שיעור 4 פעמים. והוא מוסר שיעור. זה זמן, זה לא קצת זמן, הרבה זמן. הוא הולך לעשות שלום בית, בין איש לאשתו, בין אדם לחברו. זה מסירות נפש. בלי מסירות נפש אי אפשר לעשות שלום בית, חבל על הזמן. זה גשר של חכמי הלם. אתם יודעים מה הסיפור עם חכמי הלם? היה להם גשר, אבל כנראה צר מאוד, לא של בן נחמן מברסלב. זה כל העולם. אלא גשר צר. כתוצאה מזה, הרבה נפלו מהגשר ונחבלו או שמתו. עשו אספה, חכמי הלם, 7 ימים ו7 לילות. והיה דיונים, דיונים, דיונים. בסוף החליטו לבנות בית חולים ליד הגשר. עושים מגשרים, המגשרים שולחים אותם לגט. זה הפתרון. מי שעושה שלום בית, לא בונה גשר כזה. הוא מתמסר שיהיה שלום. לא זז משם, זה לא 30 דקות, 45 דקות, מסתכל בשעון, זהו, נגמר. אין זמן, בלי הגבלה, עד שלא יוצא בשלום, לא גומר את השיחה. זה אוהב שלום ורודף שלום. אוהב שלום, זה לא סתם מקצוע לגשר, אלא אוהב את השלום. הוא רואה את זה כערך עליון בשבילו. ומנסה לעשות שלום, לא הולך. ממשיך, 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 עד שעושה שלום. יש לנו הלכה. אם יש לאדם מצב מאוד מאוד חלש מבחינה כספית. הגיע חנוכה ויש לו כסף לקנות רק נר אחד. או חשב שיש לו נרות, חשב שיש לו שמן, מגיע זמן ההדלקה, יש לו רק נר אחד. אשתו אומרת לו, יש לנו רק נר אחד. מה נעשה? נדליק את זה לנר שבת? לא היה חשמל. נדליק את זה לנר שבת, או נדליק את זה לנר חנוכה? במחשבה הראשונה, היינו אומרים, ודאי נר חנוכה. למה? כי יש בזה פרסום הנס. יש לנו עוד הלכה. הגיע ערב שבת ואין לו כסף לקנות גם יין לקידוש ולהבדלה וגם נר חנוכה או נר שבת. מה קודם? נר שבת קודם לכל. ואם יש לו גם לנר שבת ואין לו נר חנוכה ואז יש או חנוכה או הבדלה או קידוש, נר חנוכה קודם, משום פרסום הנס. נמצא ששלושת המצוות הללו, הדרגה הכי גבוהה זה נר הבית, נר שבת. כי בלי נר חושך לא יהיה שלום. אדם שרוי בחושך לא יכול להיות בשלווה ובשקט. יש הרבה מכשולים, יש הרבה טעויות. על ידי האור יש שמחה, אורה ושמחה. לכן נר ביתו קודם. רבותינו מספרים
שהייתה אישה אחת שהייתה באה לדרשה של התנא הקדוש רבי מאיר, בעל הנס. הייתה באה כל ליל שבת, הוא דורש. פעם מחירה בדרשה, כי הדרשה התארכה, כשהגיעה אל הבית כבר חוותה הנר בביתה. בעלה כעס עליה, למה יחרת? רציתי שתכיני לכוס תה. יש בעלים כאלה, חושבים את עצמם, שייך, שייך, כמו השייכים. הם לא מסוגלים להכין לעצמם כלום, חכים לאישה. אז הוא חיכה לה גם, הוא היה כזה. חיכה לה, שתבוא לא באה, הפסיד את הכוס תה, כעס עליה. יום ראשון בבוקר, הלך לבית הדין לגרש אותה. כל השבת לא דיבר איתה מילה אחת, על הכוס תה הזה. אנשים קצת מסובבים לפעמים. כבר היה מוכן לגרש את אשתו. טוב, בדין דיברו על ליבו. אמר, טוב, שהיא לא תחזור לבית, עד שנגיד לה שתחזור. מסכנה, הלכה לבית אביה. מלחם אביה תאכל, השכנות שמעו את זה. אמרו לה, תראי, יש את התנא רבי מאיר. תלכי אליו, ותשמעי מה יגיד. רבי מאיר פרסם דרך התלמידים שכואבים לו העיניים. ויש סיגולה שאם אישה שמבינה קצת בלחשים תלחוש לו איזה לחש ותרוק לו בעיניים, אז זה הבעל המסובב אמרנו. הוא לא ידע שרבי מאיר כואב לו העיניים, הוא לא... אלא שהוא שלח לה, אם את רוצה לחזור הביתה, לכי תרוקי בפנים של רבי מאיר. טיפש, מטופש. ואחר כך, את תיכנסי הביתה, כדי שלא תלך עוד פעם לדרשה שלו. כי הוא לא שתה כוס תה. זאת האישה, באו אליה השכנות, אמרו לה, שמענו שרבי מאיר כואב לו העיניים. זו הזדמנות פז. לימדו אותה את הלחש, לכי תלחשי לו, כשלוחשים צריכים לרוק על העין. ככה עשתה, הלכה, ועשתה לו את הלחש לרבי מאיר, וירקה לו בעיניים, אחרי שגמרה, אמר לה רבי מאיר, לכי לבעלך, תגידי לו, אתה אמרת שתרוק פעם אחת, אתה ירקת 7 פעמים. וכל זה היה מעשה, שרבי מאיר עשה את זה כדי להשכין שלום בין איש לאשתו. אמרו לו התלמידים, רבנו, ככה כבוד התורה? אמר להם, לא יהיה כבוד הרב פחות מכבוד התלמיד. דיו למאיר להיות כרבו. הקדוש ברוך הוא, בשביל שלום בית, אמר למחוק את פרשת סוטה שכתובה על גבי מגילה, וכתוב שם השם שמה, למחוק את שם השם ולתת לה לאישה לשתות כדי להשכין שלום בין איש לאשתו. ושם מדובר באישה מקולקלת שהייתה הולכת עם גברים ומדברת עם גברים, והשם מתברך אמר לכתוב ולמחוק ולתת לה לשתות כדי לוודא אם היא טהורה או לא, כדי להשכין שלום בין איש לאשתו. אני עשיתי עצמי ככה כדי להשכין שלום בין אישה לבעלה. קל וחומר, אם הקדוש ברוך הוא היה מוכן ככה, אני על אחת כמה וכמה. אוהב שלום ורודף שלום. איפה זה כתוב פסוק? בקש שלום ורודפהו.
אז אפילו שאתה מנסה לעשות שלום, לא הולך, תרדוף. אבל לא חייבים לחכות עד שיהיה מחלוקות ובלגן. כל בעל ועמיו בבית שלו, אם הוא יעמוד על הכבוד שלו, על הזמן שלו, אז אתם יודעים כמה מחלוקות יש בשביל הדברים האלה. מספרים שפעם היה איזה עשיר גדול, שהיה בא בצהריים לאכול ארוחת צהריים. אשתו הייתה אשת חיל, תמיד הייתה מכינה לו טיפ-טופ. הוא בא, האוכל כבר ערוך. אוכל, גומר, חוזר לעבודה שלו. יום אחד, כדרכה, הכינה, כרגיל. והנה שעה לפני שבעלה הגיע, האוכל כבר מוכן. בא איזה עני, מסכן, בוכה, מיילל, לא אכל כמה ימים, הוא רעב, הוא לא התעלב. אני שביא לו אוכל. לקחה את כל האוכל של בעלה, שמה על מגש, והגישה לה אני הזה לאכול. אכל, ישיב את נפשו, הודה לה, ברך אותה והלך. והנה, האדון הנכבד מגיע, היא התחילה בינתיים להכין אוכל אחר, אבל זה בהתחלה, אי אפשר להגיש ככה. הוא בא, לא מצא את האוכל מוכן, כעס עליה, אמרה לו, לא תכעס עליי, בא מסכן אחד. לא אחר כמה ימים, נפשו עמדה לצאת, נתתי לו את האוכל שלך, עכשיו אני מכינה לך, לא תכעס עליי. לא, מה זאת אומרת, אני צריך לחזור. מחר אני מגרש אותך. אמר ועשה, למחר הלך לבית הדין, וגרש את אשתו. מאותו יום מזלו ירוד ירד. בכל מה ששולח ידו, נופל. בכל מה שמתעסק, מפסיד. עד שחזר להיות עני, מחזר על הפיתחים. אשתו, אחרי הגירושין, מסכנה, הייתה עשה. אין לה כלום, מוציא אותה. לקח עורכי דינים, שילם להם תבין ותקילין, כדי להוציא אותה בלי אגורה. כעס וחיק כסילים ינוח. וגרש אותה בלי פלוטה. היא הלכה עם נשים עניות, מסתובבת על הפתחים. יום אחד בא איזה שטחן אחד, אומר לה שיש איזה עני, שהוא מחפש להתחתן, אלה הפרטים, את מוכנה? מוכנה? ובכן, כדבר האמור, שידך ביניהם והתחתנו. מי זאת הייתה אישה? אשתו של אותו עשיר שנהיה עני. מאותו יום שהתחתנו, טובים השניים מן האחד, מזלה מתחילה לעלות. הענייה הזאת, הגלושה והעני הזה, מזלה מעלה. במה שמתעסקים מצליחים. עד שנהיה עשיר גדול, עשיר מופלג. גם הוא היה בא בצהריים, מוציא את האוכל מוכן, חזרה למעלתה, הכינה בזמן והכל טוב ויפה. זה שהעשיר ונהיה עני, כבר מחזרה לפתחים. יום אחד הגיע לפתח של הבית הזה, של העשיר החדש, שנהיה עשיר מופלג. גם כן בא ככה בצהריים, והנה היא רואה שזה בעלה הקודם. אז היא לא רצה שיתבזה, הסוותה את עצמה קצת שהוא לא כל כך יכיר, והביאה את ארוחת צהריים שהכינה לבעלה, ונתנה לו לאכול. אבל תוך כדי הגשה הוא כן ראה שזו אשתו הראשונה לשעבר. וימות ליבו בקרבו, כמו נבל. אבל הקרמלי כתוב עליו, וימות לב לבן. אמר נבל בליבו. איזה צער, איזה צער. בעלה הגיע אחרי שהוא אכל ושתה והלך, בא בעלה, מצא שאוכל מוכן, אין דבר. תודה רבה, תקילי מצוות, יפה עשית. שיבח את מעשיה, ו...
וכמובן היו חיים ארוכים. רבותינו אומרים על הפסוק, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם. האדם בסדר החיים שלו צריך לדעת, גלגל הוא שחוזר בעולם. מי שעני עולה להיות עשיר, מי שעשיר הולך להיות עני. זה מתי? כשהוא לא שומר על הפיקדון כמו שצריך. אבל אם שומר על הפיקדון כמו שצריך, והיית לו לזרעו אחריו, הוא זוכה לאושר כל הזמן, כל הזמן. יש לו ברכת השם, הוא בניו ובני בניו. לא הולך ממנו. אז זה, כמו שאמרנו, זה ההנהגה. לוי ההנהגה. לא צריך לחוס על אשתו אם לא הביא לו את האוכל בזמן. צריך להתעלות. בקש שלום. אפילו אם היא הייתה אשמה, ואז אולי השלום עלול ללכת, ורודפהו. תנטרל את האפשרות למחלוקת. יש איזה חוט של חשמל שנפל, עלולים בני אדם להילחת ברשתו. מה צריך לעשות? להוריד את הפיוז מהזרם הראשי. ירים מהטלפון לחברת חשמל, כדי שתנתק את הזרם. ככה גם כן הוא רואה שעלול להיות איזה בלגן עם אשתו, ינטרל, יסתלק מהמקום, לא ידבר על הנושא, יחפש משהו אחר כדי שלא להגיע למחלוקת. זה נקרא רודפהו. לא צריך לחכות את המחלוקת ולחפש את אהרון הכהן שישכין שלום ביניהם. לא, תנטרל שלא יהיה מחלוקת. אמרו רבותינו לעולם, אל יטיל אדם ממה יתרה בתוך ביתו. שהרי בשביל אדם אחד שיטיל אימה בביתו, נגרם הדבר וכמעט שבט בנימין חוסל. בגלל איש אחד שיטיל אימה יתרה בתוך ביתו. אדם צריך לזרום, לא קפדן, לא קפדן, נוח, נוח. אלה תולדות נוח, נוח, נוח לשמיים, נוח לבריות. ובפרט עם בני ביתו. אומרים בדרך כלל לצע, כי ייקח איש אישה, לא יצא בצבא. לא יהיה מפקד. צריך בגובה העיניים, לא גובה העיניים. אז מה, אם אתה בעל, אז אתה צריך להוכיח שאתה בעל. דברים מטילים, הפוך. אשת חיל עטרת בעלה, תעשה אותה עטרה, אז היא תהיה אשת חיל. ולאישה לומר, תהיה אשת חיל ואת תהיה עטרה. ככה זה. זה הדרך שהשלום תמיד יהיה בבית. שום אחד בעולם לא אוהב בקורות. הנשים על אחת כמה וכמה. זה הטבע, האישה נפגעת מהר. מהר היא נפגעת. צריך להיזהר. לא לפגוע, לא לפגוע. כמובן שגם האישה צריכה לכבד את בעלה. צריכה לדעת שכל השפע זה בא ממנו דרכו. בזכותה, אבל השפע בא דרכו. שוויון זכויות היום מבקשים. לכל אחד יש חשבון פרטי, וגם משותף. הפרטי לחסוך, בשבילה שאולי תתגרש. זו טיפשות, זה לפתוח פה לשטן. זה להכין גירושין מראש. בא אליי זוג. צעירים, רוצים להתחתן. הרב, אנחנו החלטנו לעשות שכם ממון. אמרתי להם, הכנתם גט? מי עושים שכם ממון? זה מסכן גרוש, שיש לו ילדים, והוא חושש, מי יודע מהנישואים השניים, יעלו יפה או לא,
ויש לו בנים, הוא צריך לדאוג לפרנסה שלהם. טוב, אז אני מבין, הוא עושה הסכם ממון. או אחת, יש לה בנות מנישואים קודמים, ובעלה נטש אותם והלך, יש לה קצת כסף, היא רוצה לדאוג לבנות שלה. זה לא תמיד הבעל דואג לבנות של אשתו. יש אמנם בתנאי כתובה, מצבים שכן, אבל זה לא פשוט, לא עושים כולם. אני מבין, זוג ואל תתן הסכם ממון, איפה הלכנו? אז אין לך אמון בו ואין לך אמון בעס. למה תתחתנו? חבל על הזמן. לך תתחפש מישהי אחרת, שיהיה לך אמון בה והיא בך, ולכי תתחפשי מישהי. מה זה הסכם ממון עכשיו? לא פותחים פה לשטן, קראנו בפרשה. אברהם אבינו הולך לשחוט את יצחק, ברור כשמש. מה אומר לשני נעריו? ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה, ונשובה עליכם. יא ביבי, אברהם, אתה יודע שאתה הולך לשחוט את יצחק, את האפר שלא תביא איתך? זה הפירוש? מדי שלא. מה אתה אומר ונשובה? בגלל שאמר ונשובה, לא נשחט יצחק, ככה רבותינו אומרים. הרי היה שנייה, חלקיק שנייה לפני השחיטה. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכל לשוטמים, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים. מה צריך להגיד מן השמיים? המלאכים פה? המלאכים בשמיים. מה צריך להגיד מן השמיים? אם היה מחכה עד שיבוא פה, כבר היה שוחט אותו. לכן הוא צעק מן השמיים בבהלה, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך לנער. כי אברהם היה זריז. מי גרם שלא ישחוט? זה שאמר ונשובה. לכן עושים באתרת נדרים, אומרים בכל פתחון פה לרעה. אנשים לא כל כך חכמים, בלשון המעטה. תכף אומרים איזה מילה. ואם לא יצליח, אחד אומר לי, אחרי שאני מברך אותו, ואם לא יצליח, חלש, איבדת את הברכה, עליך הביתה. מה זה ואם לא? קיבלת ברכה, תגיד, אמן, ותלך בשמחה. מה זה ואם לא? אנשים לא חכמים. יש כאלה. אדם להיות חכם. קיבלת ברכה, תגיד, אמן, ולך הביתה, וזה יהיה כך. ומה יהיה אם לא? חלס. לזכנו השם יתברך להיות מאוהבי שלום ורוצה שלום, ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל,